ימים לא פשוטים עוברים על הקואליציה בכנסת, ונדמה שהעסק כל כך מקרטע, עד שנשאלת השאלה, אולי הגיע הזמן לפרק את החבילה וללכת אל הבוחר. שלום לסגן שר הביטחון, חבר הכנסת הרב אלי בן דהן. שלום וברכה, ערב טוב. אז בימים בהם הקואליציה לא מצליחה לגייס רוב לחוקים, והאופוזיציה מחזיקה אתכם 50 שעות בכוננות רבע שעה מהמליאה, וחמור מכך, שני הצדדים יורדים לרמות מאוד נמוכות ביחסים הפרלמנטריים, אולי הגיע הזמן להחזיר את המנדט לבוחר ולצאת לדרך חדשה? אני ממש חושב שלא. הקואליציה בסך הכל עובדת טוב. בוודאי, אם אני אשווה את הפעילות של הקואליציה הזאת לעומת הקואליציה הקודמת והממשלה הקודמת, הבדל עצום. נכון, יש קצת קרטועים, אבל בואו נראה. מדובר בסך הכל בשר אזולאי שלצערנו הרב חלה ונמצא בבית חולים. כן. חבר הכנסת יהודה גליק, שאבל על אשתו. אני ממש מצטער שהאופוזיציה הפרה נוהג שהיה נהוג שנים רבות, כן. שבמקרים כאלו הקואליציה מקזזת את האופוזיציה מקזזת את חברי הקואליציה. הם החליטו שהם אינם מקזזים אפילו במקרים ההומניטריים הללו. כן. אבל בסך הכל אתמול צלחנו את המכשולים שהיו לנו, כך שאני חושב שהקואליציה בסך הכל עושה את עבודתה. סגן השר בן דהן, ראש המפלגה שלך אמר שחוק המרכולים הוא חוק שמצביעים עליו, גם אם לא ממש אוהבים אותו, כי זו דרכה של הקואליציה. לצד זה, שר הביטחון שתחתיו אתה מכהן, חושב הפוך. ואם זה לא מספיק, שני הבוסים שלך בהתנגשות פוליטית, בעצם אתה נמצא בין הפטיש לסדן. זה נכון, אבל אני חושב שכיוון שהוויכוח פה איננו ויכוח אישי, אלא ויכוח על עמדות, אני לא רואה בזה קושי. אני אגב חושב שחוק המרכולים הוא אכן הוא לא מושלם, אבל הוא בוודאי עושה תיקון לבעיה שלצערנו הרב נוצרה בעקבות פסק דין של בית המשפט העליון של בג"ץ. ואני מקווה מאוד שהחוק יעבור בשבוע הבא, כן. ולפחות יתקן את אותו פסק דין שניתן על ידי בג"ץ בעניין הזה. טוב, היום התראינה בתוכניתנו לפני כולם חן סולומון, אמו של התינוק, שחגגו לו ברית בליל השבת בו נרצחו בני משפחתה בחלמיש. בוא נשמע קטע מהרעיון. מאותו אירוע נחרב עלינו, עולמנו. במקום השמחה שמגיעה עם הולדת הבן, אנחנו מתאבלים על משפחה שלמה שנרצחה לנו. במקום האושר, אנחנו בוכים. בעלי לא חזר לתפקד מאותו אירוע, לא מגיע למחבל מתואב שכזה לחיות, מחבל שהרס משפחה שלמה, רק היותנו יהודים. סגן השר בן דהן, מה אתה כסגן שר הביטחון יכול לסייע להם? תראה, נפגעי פעולות איבה מטופלים על ידי המוסד לביטוח לאומי. אני, אם יש דברים ספציפיים שאני יכול לעזור או לסייע, אני אשמח לעשות זאת. אני אשמח אם משפחת סלומון תפנה אליי דברים שנוגעים למשרד הביטחון. אני חושב שאנחנו נעשה הכל כדי לסייע להם. כן. אינני יודע את המקרה המיוחד, אני גם לא יודע את הפרטים, אז אני לא יכול לבוא ולומר במה הבעיה או מה ניתן לעשות. אבל כאמור, אם גברת סלומון חושבת שאני יכול לסייע, אני אשמח לשמוע ממנה ולעשות הכל כדי לעזור להם. טוב, נושא אחרון, סגן שר הביטחון. מחר במליאת הכנסת תעלה להצבעה הצעת החוק של שר הביטחון לגבי עונש מוות למחבלים. שמענו בשבוע שעבר את בני משפחת סלומון מתחננים לבית המשפט לחרוץ עונש מוות לרוצח. זאת בזמן שבעצם חוק עונש מוות כבר קיים ותלוי, ומי שמפריד בינו לבין המציאות זה הדרג המדיני. אז אני אשמח לשמוע את עמדתך. בשביל מה צריך הצעת חוק חדשה? אם הדרג המדיני יכול לדאוג לכך שזה יקרה כבר מחר בבוקר. ממתי דרג מדיני מנחה את פקליטות המדינה או את הפקליטות הצבאית איזה עונש לדרוש? מה, הפקליטות הצבאית איננה יודעת שקיים עונש מוות? היא צריכה שאני אגלה להם, או ששר הביטחון אגלה להם שיש את האפשרות הזאת? נדמה לי שזה נחזים פה איזשהו תירוץ קלוש ולא לעניין. פקליטות הצבאית יודעת היטב שיש אפשרות להטיל עונש מוות. אלא דאקה שבשנים האחרונות, גם במקרים שבהם פקליטות הצבאית דרשה עונש מוות, לא הייתה תמימות דעים בשלושה שופטים, ועל פי חוק הקיים, אם אין החלטה פה אחד,
אי אפשר להטיל עונש מוות, ולכן התיקון שיבוא מחר, שאנחנו כמובן נתמוך בו, הוא תיקון נכון, וגם במקרים שבהם דעות השופטים יחלקו לרוב ומיעוט, והרוב ידרוש עונש מוות, ניתן יהיה להטיל עונש מוות. ואני יכול לומר, אם זאת הבעיה, אני אומר כאן בצורה מאוד מאוד ברורה לפרקליטות הצבאית, במקרים שבהם יש הצדקה להטלת עונש מוות, תטילו עונש מוות. אף אחד לא מונע את זה מכם. אוקיי. זה החלק מהסמכויות שלכם. כן. זה בהתאם לחוק הקיים היום, ולא נותר אלא רק לממש אותו. טוב, דברים ברורים, סגן שר הביטחון, הרב אלי בן דהן, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.